שלום לכולם, תומר מפרופיגום. היום אנחנו נדבר על בלנקסטון בטיחות 192 ו-195. ההבדל היחידי בהם זה האור ההפוך או אור חלק. ה-195 מגיע עם אור הפוך, 192 מגיע עם אור חלק. לשניהם יש כיפת מגן מקדימה עם תקן. יש לה סוליה למניעת החלקה. בסוליה שלהם גם יש הגנה בפני חדירת עצמים. יש לה, היא אלסטית, יש לה נוחות מרבית מבחינת הנעל. יש לה סוליה אורתופדית שנותנת לכם הרבה שעות שימוש במשך היום. ויש לה הגנה בפני, הסוליה שלה מוגנת בפני עמידה על חומצות או שמן שלא גומרת את הסוליה בעצם. הנעליים האלו בעצם זה נעלי בלנקסטון שהם לבעלי מקצוע עם כיפת מגן שמגינה על האצבעות שלהם, חדירת נוזלים וסוליה שמניעת החלקה. אפשר להשיג את זה אצלנו, אנחנו מוכרים רק את הדגמי בטיחות אצלנו. אז בלנקסטון 192 ו-195, תודה, אצלנו בפרופיגום.